שלום חברים, כאן אנחנו בעוד סרטון. בואו נתחיל, בואו נעשה את באבל ל-1000 גביעים. בואו נתחיל משחק. באמת כדור מה? רגל, בסדר? אני לוקח את הכדור, פוגע גול סתם, לא פגעתי. אוי נו, זה הסוף שלי. חברים, אני פה עם הכדור בפוגע, איזה גול, בשתלתי פה. יאללה. חברים, לא איזה גול בשלו לנו, לא רצונות, 1 ערך זמן. בוא נפגע איזה גול, אני רוצה איזה גול, בוא נעשה פשוט גול, איזה גול, בוא נעלה באבל ל1000 גביעים. עלינו עם באבל ל1000 גביעים. איזה בישול עשינו פה. בוא נהפוך. אז חברים, עלינו עם באבל ל1000 גביעים. ביי חברים, תרשמו לערוץ ותשימו שם, יאללה ביי.